שלום לכם, היום נדבר על השאלה האם ישראל היא בדרך להחלת ממשל צבאי זמני ברצועת עזה. ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון ישראל כץ ביקרו השבוע בציר נצרים בצפון רצועת עזה. הם שמעו סקירות על פעילות צה"ל נגד החמאס, על חלוקת הסיוע ההומניטרי ועל המאמצים לאתר את החטופים הישראלים. ראש הממשלה הצהיר כי, אני מצטט, חמאס לא ישלוט בעזה, אנחנו מחסלים את היכולות הצבאיות שלו בצורה מרשימה מאוד, אנחנו עוברים ליכולות השלטוניות שלו ועוד היד נטויה, החמאס לא יהיה בעזה, כך אמר נתניהו בציר נצרים. גורמים מדיניים מעריכים כי גוברים הסימנים שישראל בדרך להכיל ממשל צבאי זמני ברצועת עזה. ראש הממשלה פיטר את שר הביטחון לשעבר יואב גלנט שהתנגד נחרצות לרעיון הזה, וגם הרמטכ"ל הרצי הלוי כנראה בדרך החוצה, ושר הביטחון ישראל כץ ימנה רמטכ"ל חדש שיאפשר ליישם את התוכנית הזאת החדשה של ישראל. בינתיים בשטח הרצועה עצמה צה"ל מרחיב את האחיזה בשטח, מרחיב צירים ומקים מאחזים צבאיים לשהייה לזמן ארוך. ישראל גם נערכת לחלוקה שונה של הסיוע ההומניטרי ברצועת עזה בעקבות הלחץ הבינלאומי שגובר עליה להגדיל את הכמויות הנכנסות לרצועה. גורמי ביטחון מסרו כי חמאס משתלט בכוח הנשק על הסיוע ההומניטרי שנכנס לרצועה, ואחרי שהוא מחרים ממנו את כל מה שדרוש לו לצרכיו הוא מוכר את השאר בשווקים ברצועת עזה, ובכסף הוא מממן את פעילות הטרור שלו ומגייס לשורותיו עוד פעילי טרור חדשים. אחת האפשרויות הנבחנות היא שאיחוד האמירויות הוא שיפעיל את אזור החלוקה שיובטח על ידי חברה אמריקנית פרטית. על פי מקורות מדיניים, ראש הממשלה נתניהו והדרג המדיני לא מסתייגים מהרעיון, והם דנו על כך בהרחבה עם גורמי הביטחון הבכירים גם במהלך הסיור באזור נצרים. הנושא הזה ייבחן בקרוב, יידון בקרוב בישיבת הקבינט הביטחוני. בין החברות האמריקניות שישראל בוחנת יש את החברה האמריקאית שקוראים לה אורביס. על פי גורמים מדיניים, מערכת הביטחון יצרה כבר קשר עם החברה הזאת שמנוהלת על ידי גנרלים לשעבר בצבא ארצות הברית, והיא בוחנת איתה את האפשרות לפיילוט של חלוקת הסיוע ההומניטרי בצפון רצועת עזה. החברה הזאת כבר גיבשה הצעה לפיילוט ראשוני שיתחיל בצפון הרצועה, אבל צריכים לזכור שלחברה הזאת אין שום ניסיון בחלוקת סיוע הומניטרי. ויש גם בעיה נוספת, צריך להתחיל, כדי להתחיל ליישם את התוכנית הזאת צריך לדעת שיש בעיות משפטיות. בישראל חוששים שיישום התוכנית יתפרש בקרב הקהילה הבינלאומית ככיבוש ישראלי ויגרור סנקציות בינלאומיות. על פי גורמים ביטחוניים, אם התוכנית תאושר בקבינט הביטחוני ויוסרו המגבלות המשפטיות, אפשר יהיה להתחיל לבצע את הפיילוט הזה בשטח באזור ג'באליה. הערכה הכספית למימון של השלב הראשון הזה של הפרויקט של הפיילוט הזה היא של כ-60 מיליון דולר. גורמים ביטחוניים בכירים מייחסים חשיבות רבה למהלך הזה שימנע מחמאס את חלוקת הסיוע ההומניטרי לאוכלוסייה העזתית, מהלך חשוב, שלב חשוב בדרך להיחלשותו ולמיטוט שלטונו ברצועה. לדברי הגורמים האלה, יישום התוכנית הישראלית להקים הנהגה מקומית ברצועת עזה שתשלוט ביום שאחרי המלחמה נתקל בקשיים עצומים. צה"ל שולט ביותר מ-70% משטח הרצועה, אבל הוא נכשל עד עכשיו במיטוט השלטון האזרחי של חמאס ברצועת עזה. חמאס הצליח לגייס לצידו באמצעות איומים ומעשה רצח את ועדת החמולות והשבטים העזתיים ולמנוע מהם ולשתף פעולה עם ישראל בתוכניותיה ליום שאחרי המלחמה. המפתח להצלחת הקמת שלטון מקומי ברצועה הינו הקמת גוף שיהיה אחראי על חלוקת הסיוע ההומניטרי כדי שזה לא יגיע לידי חמאס. כרגע כל חבילות המזון והתרופות שנכנסות לרצועה מגיעות לידי ארגון הטרור הזה שמשתלט עליהן בכוח, ולישראל לא נותרה ברירה. אם היא רוצה למוטט את שלטון חמאס, היא חייבת להקים בהקדם ממשל צבאי זמני ברצועת עזה. לפני כן היא חייבת לתאם את המהלך הזה עם הממשל האמריקני, גם עם מצרים, גם עם איחוד האמירויות, והממשל הצבאי הזמני
יהיה אחראי על חלוקת הסיוע ההומניטרי. במקביל ישראל תתחיל להקים מנהל אזרחי פלסטיני שאליו תועבר בהמשך כל השליטה האזרחית ברצועת עזה. זאת הכוונה, המנהל האזרחי הפלסטיני יהיה מבוסס על אלפי פקידים תושבי הרצועה שאינם תומכים של חמאס, שיש להם גם ידע קודם במנהל האזרחי. לישראל יש ניסיון של עשרות שנים בניהול החיים האזרחיים של התושבים הפלסטינים ברצועת עזה וביהודה ושומרון, ופירוק הממשל האזרחי של חמאס חייב לעמוד בסדר העדיפויות של ישראל, במקביל להריסת כל התשתית הצבאית של חמאס שנותרה ברצועה. הקמת הממשל הצבאי הזמני ברצועה חייבת להישען על העיקרון שהאחריות הכוללת לביטחון תהיה בידי צה"ל, וכוחותיו יוכלו להיכנס לרצועה ולצאת ממנה בכל עת שירצו. לרצועה יהיה מעמד של שטח בי, בדיוק כפי שקורה ביהודה ושומרון, כדי למנוע מהחמאס להתאושש ולשקם מחדש את התשתיות שלו שכבר נהרסו במהלך המלחמה. במקביל כוחות צה"ל ישלטו על ציר פילדלפי כדי למנוע הברחות נשק ממצרים, ויוקם אזור חיץ בצפון הרצועה כדי להגן על יישובי עוטף עזה. חשוב מאוד שלא לתת לרשות הפלסטינית שום דריסת רגל ברצועת עזה, שום אחיזה. מדובר ברשות שמעודדת טרור והסתה, ושום רפורמה שיעשו ברשות הזאת לא תשנה את האידיאולוגיה שלה להרוס את מדינת ישראל באמצעות תוכנית השלבים של אש"ף, שהשלב הראשון שלה הוא הקמת מדינה פלסטינית בקווי 67. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.